ציפי, תתכונני. לא. כן, ציפי, לא, אין לו. מצלמה. נו. אקשן. נורא. לא, פיצה, נגמר. אי אפשר ככה! ככה זה! זה כמו הגשמת חלום, אני גדלתי על האנשים האלה, פתאום כאילו להיות איתם על הסט, זה חלום שרק מתגשם, הוא כל יום מתגשם מחדש. הוא מזפזפ! השרשוע! יש שרשוע! מה אני אגיד לך, בחיים לא חלמתי על זה שאני אופיע עם מרקו. עושים די הרבה פרסומות ויש דמויות שממש לא נעים לעבוד איתם. הוא אחד מהם. אם הייתי תופס אותו בחיים הייתי הורג אותו כבר קודם. לא, להפריע לי באמצע המסע! אוי, דבר כזה בחיים שלי! מה זה? לא! מה זה? אמא, מאמה. מה זה? זה אוכל? איפה הקרפצ'ו שלי? איפה הקרבן שלי? אפשר לא... באמת, אני לא רוצה להיכנס לזה. יש לו כוח בתעשייה, יכול להרוג אותך. כל כוכב יבוא זמנו. בינתיים הוא רק יתום קטן עם קוף. אנחנו מקפיצים אותם. לא, זה פשוט לא, זה לא מקצועי הדבר הזה. מרקו כוכב ענק, בין 400 שנה. בין 400 שנה, אבל הוא חי, נושם, ורלוונטי מאי פעם. ולא מפריע לך הגחמות שלו? שום דבר, לא מפריע לי כלום. עצם זה שאני חיה, הללויה. ילד. סתום רגע. ילד, קצת באיזה. טיפה יותר פה. ילד, קצת כבוד, אני יכולה להיות אמא שלך. באמת? את יכולה? דלוקס. תהנה מכל רגע.